אני רוצורי? והפרה אומרת יא הקשתה, יאללה הקשתה. מו! יא הקשתה מו, רינת הסמו, רינת הסמו, רינת הסמו, רינת הסמו, רינת הסמו. פרה והכבשה אומרת ברר, והיהיר עושה את ציף. והכבשה אומרת תיזלי, והיהיר אומר מה את שומע? מה את שומע? אולי זה הכבשה את רוצה כבשה? כן. כן. והכבשה מה? סוס? מה? סוס דיגן סוס לחץ על סוס כועס, לחץ על יאיר כועס, והסוס אומר מה את שומע? אתה כתבת לסוס, כתבת מה את שומע? מה את שומע? אתה כתבת לסוס, מה את שומע? מה את שומע? אתה כתבת לסוס, כתבת קאי, נא! כלב! מה? כלב! כלב! לא! כלב! כלב שלי. והכבשה הוא מעצבן אותי. זה הקשתה, לך. ביי. זה יאיר לך, כן או לא? את רוצה אורי? פיל! את רוצה פיל? על פיל, מו! היפופוטם! היפופוטמוס.